פרק כ"ג. ודוד זקן ושבע ימים, וימלך את שלמה בנו על ישראל. ויאסוף את כל שרי ישראל, והכהנים והלוויים. ויספרו הלוויים מבין 30 שנה ומעלה, ויהי מספרם לגולגלותם לגברים 38,000. מאלה לנצח על מלאכת בית אדוני 24,000, ושוטרים ושופטים 6,000, ו4,000 שוערים, ו4,000 מהללים לאדוני בכלים אשר עשיתי להלל. ויחלקם דוד מחלקות לבני לוי, לגרשון קהת ומררי, לגרשוני, לעדן ושמעי, בני לעדן הראש יחיאל, וזתם ויואל 3, בני שמעי שלומית וחזיאל והרן 3, אלה ראשי האבות ללעדן. ובני שמעי יחד זינה ויעוש ובריעה, אלה בני שמעי 4. ויהי יחד הראש, וזיזה השני, ויעוש ובריעה לא הרבו בנים, ויהיו לבית אב לפקודה אחת. בני קהת עמרם, יצהר, חברון ועוזיאל 4. בני עמרם אהרון ומשה, ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים, הוא ובניו עד עולם, להקטיר לפני אדוני לשרתו ולברך בשמו עד עולם. ומשה איש האלוהים בניו יקראו על שבט הלוי. בני משה גרשום ואליעזר, בני גרשום שבואל הראש, ויהיו בני אליעזר רחביה הראש, ולא היה לאליעזר בנים אחרים, ובני רחביה רבו למעלה. בני יצהר שלומית הראש, בני חברון יריהו הראש, אמריה השני, יחזיאל השלישי, וקמעם הרביעי. בני עוזיאל מיכה הראש, וישיה השני. בני מררי מחלי ומושי, בני מחלי אלעזר וקיש. וימות אלעזר, ולא היו לו בנים כי אם בנות, ויסאום בני קיש אחיהם. בני מושי מחלי ועדר וירמות 3. אלה בני לוי לבית אבותיהם, ראשי האבות לפקודיהם, במספר שמות לגולגלותם, עושה המלאכה לעבודת בית אדוני מבין 20 שנה ומעלה. כי אמר דוד, הניח אדוני אלוהי ישראל לעמו, וישכון בירושלים עד לעולם. וגם ללוויים אין לשאת את המשכן ואת כל כליו לעבודתו. כי ודברי דוד האחרונים, המה מספר בני לוי מבין 20 שנה ולמעלה. כי מעמדם ליד בני אהרון לעבודת בית אדוני על החצרות ועל הלשכות ועל טהרת לכל קודש ומעשה עבודת בית האלוהים. וללחם המערכת ולסולת למנחה ולרקיקי המצות ולמחבת ולמורבחת ולכל מסורה ומידה. ולעמוד בבוקר בבוקר להודות ולהלל לאדוני וכן לערב. ולכל העלות עולות לאדוני לשבתות לחודשים ולמועדים במספר כמשפט עליהם תמיד לפני אדוני. ושמרו את משמרת אוהל מועד ואת משמרת הקודש
ומשמרת בני אהרון אחיהם לעבודת בית אדוני.